ביישוב ינוב. כרגע חילצתי מתוך רשת את הנחש האדיר הזה שנקרא תלום קסקסים מצוי. תלום קסקסים למה? בכל קסקס יש לו תלם קטן ולכן הוא נקרא ככה. זה נחש שמתחרה על הנחש הכי גדול בישראל, כמו שאתם רואים זה חיה גדולה ומרשימה. הוא נלכד ברשת הזאת עם הראש שלו והחוטים הסתפחו סביב הראש, פילצנו אותו וכרגע הוא בסדר גמור, הוא יחזור בחזרה לטבע בעוד רגע, אבל זו הזדמנות טובה ככה לתת עליו מבט, בואו נראה אותו מקרוב. אפשר לראות את הגבות המרשימות שיש לו שנותנות לו מראה כזה מפחיד יותר, אבל בסך הכל זו חיה מאוד עדינה שלא עושה שום דבר. הוא ניזון בעיקר ממחרסמים, ציפורים, לטאות, נחשים אחרים. בסך הכל חיה מרשימה, אין מה לומר.